זה אני, ואני בין השחקנים עם הכי קצת לבבות בעונה 3 של לייפסטיל שואו טיים. בעונה 4 אני עומד לשנות את זה. בטח אתם שואלים את עצמכם מה זה לייפסטיל. בואו ניתן למנהל של השרת להסביר. לייפסטיל שואו טיים הוא שרת שיש בו קונספט מגניב. הקונספט עובד ככה: כל פעם שתהרוג שחקן, תיקח לו את הלב. כל פעם שתמות, תאבד את הלב. יש 4 ימים עד הפתיחה ואני חולה מת, והחלטנו אני וטרוקסי שאנחנו יכולים קצת להתאמן. זה סקלטונים. זה היה די יפה. עשית שם עם ה... יש להם פליינטר. למה סקלטונים יותר חזקים משחקנים? לא יצא. טוב, בוא נפתח פה שנייה. כך. GG's. Easy. What are you doing? ואז הודיעו לי ולטרוקסי שבעצם לא עומד להיות מייס בשרת, אז כל האימונים הלכו לפח. טוב, אני מאוד שמח לראות את כולכם פה. אני מאוד שמח שכולכם שחקנים בשרת שלנו. בעונה הקודמת, חלקכם, אפילו רובכם הייתם פה, ואפילו בלודי, ויותר מ-50 שחקנים לא הצליחו לעצור אותם. אם אתם תצליחו לבוא יחד בתור שרת, אנחנו יכולים לעשות פה דברים מדהימים. אני מאחל לכולכם המון המון הצלחה. בעונה הבאה של לייפסטיל שואו טיים אפשר להתחיל. אומייגאד. בוא, קינג'י. כמעט שכחתי חשבתי שאני הולך עם שלי. טרוקסי, שלא יראו אותנו ביחד. הוא לא יודע שאין פויס שלי. תורידו סקנדר. אחי, אני אמות להר, אני הורדתי. אחי, אני אמות להר הזה. מה, אני רואה עדיין בורדר. מה, איך? האמת היא שאני הולך איתו לשיחה. כן, לך איתו. אוקיי, חתיך. כן, אחי. אוקיי. טוב, אז בוא נשיג דברים. אוקיי. אין סיכוי כבר אוברפיל מת לאיירון גולם. מה? יש וידאג' קרוב? מסתבר. למרות שכאילו קשה להשיג פרוטקשן 3 בווילג'רים, אז כאילו. כן, זה נראה לי הפרוטקשנים הכי נדירים במיוחד. יכול להיות, אני חושב. הכל לפי התוכנית. משוגע. אחי, אני ראשון שלי קצת סטונייג'. תחשוב איזה מטורף זה יהיה אם אנחנו כבר על היום הראשון נהיה כאילו איזה 18 לבבות. טוב, כאילו בא לי לצאת מהשיחה מהבחינה שכאילו בא לי קצת לדבר אל הסרטון והכל. אוקיי, בסדר. מצאתי אבל רואים פורטל, אחי. W, קח את כל הדברים, תכתוב לי, תעדכן אותי ב-MSG, כאילו כל הזמן אם השגת משהו טוב או משהו כזה, אני אעדכן לך גם. השגתי פה קצת אוכל ותה לבן. אוקיי, W, הוא לא חושד בכלום. הוא מצא גם רואים פורטל הרגע ואין לו אוכל, הוא ישר הולך למיינינג, הוא לא מחפש אוכל. ואני מצאתי פה מלא אוכל, עדיין. יש לי טיפה אוכל. ראיתי אותך גם קודם, קנג'י. אוקיי, אז אחרי מיינינג אני ופלופר החלטנו להיפגש, ואז זה קרה. הר? כן, ישר. אז בואו בהר פשוט נכין.
זה לא כזה גבוה, אבל זה... הגעתי. אני בקודים שאמרת. הנה אתה, אני רואה אותך, מתדלק לך שם. שלום. אין לך כלום? אני אבכה. מה אתה תבכה? אני אבכה. אתה תבכה. טוב, לא מצאת מערה נורמלית, אחי, תסתכל את המערה הזאת, יש כאן מערה קרובה. בואו פשוט נתחיל לחצוב פה. לחצוב פה? יו, זה נראה מה זה טוב. מה זה מקום טוב? בוא... טוב. אמין לי זה בסדר. טוב, תעשה פה ריספון, שלא נמות או משהו. טוב, שומע צריך טרפורמינג ודברים כאלו. אתה טוב בטרפורמינג? כן אחי, אבל זה לא כזה שרת פרנדלי, אנחנו אומרים להרוג אנשים. הכל טוב, בוא נעשה פה טרפורמינג קצת, נתחיל לבנות בבייס. אוקיי, יאללה, טרפורמינג, זורם איתך. בא לי כרגע להיות פרנדלי. לואו-קי. כאילו כל העונות הרגתי אנשים על ההתחלה והכל. אתה לא חדש. מה? אתה לא חדש. היי. אוקיי, טוב. עכשיו תביא לב או שאני הורג חשוב, כי זה מותר. אוקיי. תביא לב. אם זה לוקח יותר מ5 שניות אתה מת. 5. רגע. 4. /withdraw art. אוקיי. תודה. אוקיי, אז מסתבר שמה שעשיתי פה זה בעצם לא היה חוקי, אז החזירו לו אחרי זה לב אחד. 4 לבבות? כן, הרגתי אותו שאמרתי לו. אז בעצם אני עליתי 4 לבבות והייתי 14 לבבות. אז כפי שאתם רואים, ההתחלה שלנו כרגע הייתה הכי טובה בשרת. let's go אחי, let's go. הוא עכשיו גם 6 לבבות. רגע, הצלחת 4 לבבות, כן. מהירים וחזקים כמו השחורים. די אחי, אנחנו סרטון, טוב. איך הוא נכנס בדלת שהיא הייתה סגורה? די, מה אני חווה אחי? וזה לא... אני מניח שהבדיחה הייתה עד כדי כך טובה שממש מתתי במשחק. אני לא בספון, מה? איפה אתה? אני עשיתי פה ריספון מלפני, ידעתי שיכול להיות שאני אמות. מצאתי את זה. כך. וואט דה פאק, איך הצלחת לזה? למה אתה בא לפה, קנג'י? אני עוד שנייה מרביץ לך בטעות. אנחנו מתים. אני 3 לבבות. לא מאמין. מה, אתה דפוק? ואני יודע איפה יש עוד אחד. נוץ'? דיימונדס. עוד נוץ'. נייס. בעצם אנחנו תכננו תוכנית שקנג'י עומד כאילו להיות עם בלייז פיקסל ואורי טור, ואנחנו נבוא אליו או שהם יבואו אלינו ונהרוג אותם. אוקיי, נו. אנחנו במצב ממש טוב, קנג'י. אנחנו ב-70, אנחנו ב-600 על 70. אנחנו שנייה משיגים קודם כל לוט. אני וטרוקסי. אתם לא צריכים, אנחנו בלי כלום אחי. לא, בכללי אבל אנחנו... אורי טור כנראה לא ייכנס. אורי טור כנראה לא ייכנס. אז אנחנו עומדים... אז תגרום לבלייז פיקסל לעשות שם ריספון פוינט, ואנחנו עומדים פשוט לשתות אותו ולהרוג אותו פעמיים. אני יכול לעשות טוב. סבבה. אני רק חוזר אליו. וואלה, זה גם איזי לבלוקים כרגע, זה טוב. פרפקט, לקחתי. שרפנס 3. לאן שאתה הולך. הופה, אורי, 400 בלוקים בערך, יאללה, אנחנו... יש לי פרוט 3, שרפנס 3, פייר אספק 2. די, דיפנדר. אני מת! אתה כזה טוב, קנג'י, די. יאללה, בוא. נו, איפה הם אבל? תשאל אותם איפה הם. תבדוק איפה הם. איפה אתם? אני אבוא אליכם. שם, קנג'י. אוקיי. הוא עדיין מאחוריך, אורי טור? טרוקסי. מה? אורי טור זועק שם שהוא אחריך עדיין. תגיד שאני רוצה להגיד לו רק שלום. לא.
זה אני סאס. כן רוצה להגיד לך שלום אחי, אני רואה את רוצה בלייז אותך, יש לי פיקסל, פה. אני רואה את בלייז אחי, פיקסל. יש לי בואו להרוג אותך אם אני רוצה, אני לא רוצה, אני רוצה להרוג אותך. אני כן רוצה. בלייז פיקסל רוץ. בלייז פיקסל מה, רוץ. למה שאני לא אוהב אותך בכלל? יש לי בואו להרוג אותך. אם אני רוצה להרוג אותך, יש לי בואו להרוג אותך, למה שאני ארוג אותך? בלייז, עצור. לא, אז תבוא. בוא נעשה שיפטים. הוא רוצה להרוג אותנו? דיפנדר, אתה מה, רוצה מה? להרוג? שלום, מה שלומך? לא, אני לא אתה רוצה רוצה להרוג. להרוג? הנה, אני אזרוק רגע. את החרב שלי. תראה. בלייז פיקסל. הלו? לא שומעים אותך. כן, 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 כן. תוריד את השם. זרוק את הלב שלך. זרוק לב, תעשה ווידאו הארץ. או שאתה אוקיי. מת. אתה במילא הולך להרוג אותי אחרי זה, לא? לא, אני לא. הכל טוב, אני מקליט, אני לא ארוס לעצמי גבר. סמוך יאללה, עליי. ביי. חביבי, תודה, ביי. אתה יודע למה ביי? דיפנדר? אתה יודע למה ביי? אתה יודע למה ביי? אחי, אתה הורג אותי. די. אחי, למה הוא הורג אותך? למה הוא הורג אותך? די, בסדר, דיפנדר, אל... זה די, למה אתה עוד ביי? אחי, די. אנחנו יכולים להסכים שהקטע הזה היה יותר מדי קרינג'. מה? W, אחי, אני מרגיש שומע, כזה רע, רגע, אחי, אורי, תתחנן אליי. קנג'י, איפה הספון פוינט של בלייז רוד? אני ארוג אותו עוד פעם. לא, אחי, הוא פשוט... הם הורידו את המיטה בשנייה שהם ראו אתכם. 13 לבבות לא הספיקו לי, אז רציתי עוד, ואז הדבר הבא קרה. אוקיי, יאללה. רגע. אני צריך לשים מנדינג על ההלמט והקואפיניטי. איפה איך קוראים לזה שלי? שמתי כאן מתישהו היום פה, נו, טרים, ארמור טרים, כתום מכוער. לקחתי אותו. איפה הוא? שמתי אותו כבר על הארמור. יש לי לידים. פולקס. אם אתם רוצים לראות את כל הפייט, כנסו לשעות הדיסקורד של שואו טיים, שם אני יודע מתי שאני את בעצם הסרטון השני של לייב של שואו טיים. תנו סאב ולייק, ויאללה ביי.